אני רוצה לראות איך צהל הקשים חלום לנער בן 13, לג'ושוע. ג'ושוע הוא נער שחולה במחלת הסרטן. היה לו חלום להיות חייל לאום אחד, להיות בתוך טנק, החלום שלו היה להיות שריונר. בואו נראה איך השריונרים שלנו הקשימו לו את החלום. ג'ושוע, והחלום שלי זה לנסוע בטנק. זה סרבל מאיתנו אליך. סרבל זה מה שאנחנו השריונרים נופשים בטנק, שיהיה לך מתנה מאיתנו. הייתה לי משאלה לנהוג בטנק, נזכיר את זה נראה. מי שליבו לא נמס בחזה, הוא אין לו לב כנראה שם. אתה יודע, אומרים שאסור ללמוד תורה בתשעה באב, כי פיקודי השם ישרים מסמכי לב. אני רוצה להגיד שהסרטונים של דור עזרד הם גם מסמכי לב, קצת באופן גבולי, מה שנקרא ליום הזה, כי זה לדעתי, כל כך... אנחנו לדעתי כל כך זקוקים ל... ממש, ממש, ממש. ממש. דור. נהדר. תודה רבה, דור. נהדר.